שלום חברות וחברים, זה וידאו מיוחד שאני עושה כדי קצת לדבר על אסטרולוגיה כנושא. יצא לנו לשבת לא מעט אחד מול השני עם התחזיות היומיות. אני נותן לכם את כל המידע לאותו היום, אבל אני לא מסביר לכם מה עומד מאחורי הדברים. ויש טעות גדולה באיך שאנשים תופסים אסטרולוגיה בפרט ומיסטיקה בכלל בזמן הזה, בתרבות הזאת. אבל יש שינוי, והשינוי מאוד חיובי. הרבה פעמים אנחנו נוטים להתבלבל בין הכלי, האמצעי והמטרה. בהתחלה, אסטרולוגיה הייתה דת, ממש כמו הדתות שאנחנו מכירים היום, אבל אולי הראשונה, ואם לא הראשונה, אז לפחות אחת העתיקות שידועות לאדם, אסטרותיאולוגיה שמה. ואסטרולוגיה הייתה נתפסת כאילו היא המטרה. השמש והירח הם היו האלים, ודבריהם אי אפשר להפר בשום דרך. הכל היה מאוד דטרמיניסטי. מאז אנחנו התפתחנו, מאז גם האמונות שלנו השתכללו ועברו אבולוציה, והיום אנחנו מבינים כמה חשובה היא הבחירה החופשית של כולנו. אם כך, יש הרבה מאוד אנשים שמצד אחד, יש פה עניין דיכוטומי, מצד אחד יש אנשים שחושבים שזה שטויות גמורות, ושרק מה שהם החליטו לעשות עם החיים שלהם, זה הדבר היחידי שיקבע מה יקרה. הם לא טועים. מצד שני, יש אנשים שהם כל כך דטרמיניסטים, והם מעניקים יותר מדי כוח לאנשים שעוסקים בתחום המיסטיקה. ומטילים, וזה לאו דווקא בתחום המיסטיקה, יש הרבה אנשים כאלה גם בתוך דת. והם מטילים את האחריות על הרב, על האסטרולוג, על הנומרולוג, על הקורת בקפה, על אשת הטארוט שלהם. יש פה עניין, גם הם לא טועים בסך הכל. ויש פה עניין עם לקיחת אחריות, עם הבנה שאנחנו כן יכולים להחליט לאן אנחנו לוקחים את החיים שלנו, אבל אנחנו חייבים ללמוד את השיעורים שאנחנו חייבים ללמוד. מה שנותר לנו לעשות זה בעצם להבין אם אנחנו רוצים ללמוד אותם עם גזר בפה או מקל בתחת. סליחה. אבל את השיעורים שלנו אנחנו נלמד. מה עוד? דיברנו על הכלי, האמצעי והמטרה. מה המטרה שלנו? קודם כל, היעד, המקום החשוב ביותר שממנו צריכים להתחיל את הדדוקציה אחורה. המטרה שלנו זה לחיות חיים יותר נעימים, יותר טובים, יותר מספקים, להתפתח בנקודות שהן חשוכות לנו, להיות בקשר עם עצמנו, להבין את הקיום ואת החיים שלנו טוב יותר. זאת המטרה שלנו. ולהתקשר למקור הזה שכולנו חלק ממנו. זאת המטרה שלנו. יש לנו הרבה מאוד דרכים להגיע לשם. אבל מהו הכלי? הרבה אנשים יגידו עכשיו אסטרולוגיה, או נומרולוגיה, או לא משנה מה זה יהיה, יהדות. הכלי הוא אנחנו. אנחנו הכלי. המיתרים שיש לנו בפנים, כשהם רוטטים בקצב מסוים, האנטנה שלנו מתחברת למקור. ואם הכוונה שלנו כנה, זה לא משנה איך אנחנו עושים את זה. אני אישית בחרתי באסטרולוגיה כי היא תחום מאוד אנציקלופדי ומדויק. אנשים אחרים בוחרים להתחבר בדרכים שונות, דרכים שמתאימות להם, ותמיד עדיף הקשר הבלתי אמצעי שלכם עם הנשגב. אבל אם אתם רוצים לקבל תשובות מהיקום, והכוונה שלכם היא כנה, זה לא משנה אם תעשו את זה דרך הכוכבים, או דרך הקווים על הידיים, או דרך הקלפים, או דרך מדיטציה, אתם תקבלו את התשובות. אם אתם תבקשו בצורה כנה, אתם תקבלו את התשובות. אז אסור לנו לחשוב שהחשיבות נמצאת בכוכבים, או בקלפים, או ברונס. לא, הניצוץ הוא בכם ובי, בכל מה שחי. כשאנחנו מכוונים אותו נכון, הוא מגיע ליעד שלו. השאלה, זה איך אנחנו בוחרים לעשות את זה. אז זה כמה דברים קצרים שרציתי להגיד לכם על אסטרולוגיה, ולכן גם כשאתם שומעים את התחזיות שלי, קחו את זה בערבון מוגבל, אף אחד לא מחליט לכם על החיים. זאת היא אנרגיה כללית שנמצאת בשמיים. איך אתם תקבלו אותה? החלטה שלכם. תודה שהקשבתם.
אנחנו נתראה בקרוב, להתראות.